יומן 90, אנחנו ממשיכים. המשטרה עצרה אתמול את ליאור שרעבי בן 32 מפרדס חנה קרקור בחשד שניסה לסחוט את בנק יא וחברות נוספות. מעצרו ערך בשמונה ימים. שרעבי איים לחשוף מאגרי נתונים של לקוחות אם לא יקבל מהנהלת הבנק והחברות המסחריות יותר ממיליון שקל שישלמו לו במטבע הווירטואלי ביטקוין. מדובר בעובד לשעבר בחברה שמספקת שירותים לכמה בנקים ומשרדים ממשלתיים, בהם בנק יאב, כאמור בעקבות פעילות של צוות הסייבר של המשטרה להב 433 ורשות הלאומית להגנת הסייבר עם הפיקוח על הבנקים, הצליחו בסופו של דבר לאתר אותו ולעצור אותו. ובעניין הזה אנחנו רוצים לשוחח עם מומחה לאיומי אינטרנט וסייבר, דוקטור טל פאבל מהמכללה האקדמית תל אביב יפו. שלום לך, צהריים טובים. צהריים טובים לך ולמאזינים. אנחנו רואים, דוקטור פאבל, בכל פעם עוד אירוע ועוד אירוע, ומן הסתם עוד נחשף לכך בעתיד, נכון? של ניסיונות להונאה באמצעות האינטרנט וכל הדברים האלו. כן, בהחלט, כיוון שזה קל, ואולי עצוב להגיד את זה, אבל אנחנו רואים אירועים כאלה בארץ, ברחבי העולם, בדרך כלל בהיקפים גדולים יותר כשזה ברחבי העולם, לא בהכרח תמיד אנחנו שומעים עליהם, אבל על האירועים הגדולים יותר אנחנו שומעים. מהטעם הנורא נורא פשוט, המידע זה הנכס לפעמים הכי גדול שיש לארגון. ואם נלך שבוע שבועיים אחורה, כן. אירוע שמרביתנו שמענו עליו, HBO, הטענה של האקרים כי יש להם פרקים כאלו אחרים של הסדרה משחקי הכס, כן. הם הצליחו לשים את ידם על הפרקים הללו. אם HBO לא יענו לתביעות שלהם הכספיות ולא ישלמו להם, הם ידליפו את הפרטים האלה, את הפרקים האלה יותר נכון. עכשיו, כמובן שאנחנו יודעים מה הנזק ל-HBO שיכול להיגרם מהדלפה שכזאת. למה? כיוון שהקלות לפעמים הבלתי נסבלת שבה אדם אחד מתוך הארגון, מחוץ לארגון, עם כוונה פלילית, עם כוונה של נקמה אישית, לפעמים אולי בצורך, בחוסר מודעות שלו, או לפעמים אדם שמופעל על ידי גורם אחר חיצוני, יכול לגרום לנזק רב לארגון, כיוון שהיום ניתן לגרום נזק לא בהכרח על ידי פעילות טרור, לא בהכרח על ידי נזק פיזי ממשי, אלא הנכס הרב ביותר, וכאן אנחנו מגיעים בחזרה לסיפור על הבנק, הנזק הרב ביותר, הנכס הרב ביותר שיש לבנק, זה הלקוחות שלו, זה הכסף שקיים שם, זה המאגרי מידע האלו. אם משהו יגרם נזק לחלק מהמאגרים הללו, המידע על הלקוחות ידלוף החוצה, המצב חשבון בנק שלהם ידלוף החוצה, זה נזק רב. ומידע שכזה, אנחנו רואים שלפעמים גם אדם אחד, עובד אחד, יכול להיות ברשותו לפחות חלק מהמידעים הללו. כן, אז אתה אומר בעצם שזה קל. הניסיונות ההונאה האלה נמשכים מכיוון שזה קל. אני חשבתי שמה חשב לעצמו אותו חשוד מפרדס חנה קרקור, שהוא ימשיך להיות מאחורי המחשב וינסה לסחוט בנק בישראל וחברות נוספות, כשמולו הרשות הלאומית להגנת הסייבר וצוות הסייבר של להב 433 ועוד ועוד. ועוד, ובסוף, והוא ימשיך להיות מוגן, הרי מתישהו יגיעו אליו. זו התחושה לבן אדם מהצד. ללא ספק, ואתה בהחלט צודק. כלומר, יש כאן כמה דברים. מצד אחד, באמת, הדבר הראשון שדיברנו עליו, המקום הזה של הנכס הרב הזה שהמידע מהווה עבור ארגון, בחשיבות שלו. גם במקרה הזה, גם במקרה של ה-HBO. דבר שני זה המקום הזה של אנחנו חושבים שאנחנו אנונימיים, אבל אנחנו לא בהכרח. כי גם האדם הזה שהשתמש בביטקוין באותו מטבע וירטואלי ואנונימי, ופעל ברשת האפלה האנונימית הזאת, ולכאורה על פניו באמת השתמש בכלים שנועדו, א', מתוחכמים במידה כזאת או אחרת, וב', נועדו להקנות לו סוג של ביטחון, סוג של אנונימיות, גם כאן, אולי בשל טעות שלו, אולי של קבצים ששלחו לו, או מידע ששלחו לו, שפתח אותם, ואז המחשב שלו הודבק, ובאמצעות זה ניתן היה לאתר את המיקום שלו. ייתכן ולעולם לא נדע. אבל גם המצב הזה, בדיוק כמו שאמרת, מאוד מאוד נכון,
מה הוא חשב לעצמו, שאי אפשר יהיה לעלות עליו, אז הנה, גם בעת נקיטת הצעדים הכי מתוחכמים אולי, או כמעט הכי מתוחכמים שקיימים, כדי לשמור על האנונימיות שלנו, גם אז אנחנו לא בהכרח, מה שבאמת מביא אותנו למקום הזה, שחלק לא רב עם לא כל האנונימיות והפרטיות וצנעת הפרט המקוונת, וגם של החיים הפיזיים שלנו, במידה רבה נעלמת מדי יום ביומו ולא נשאר ממנה דבר. גניבת מידע וסחר בהם, אז אולי רבים עכשיו ירצו למרבה הצער לעשות את זה, זה שונה משעות בנקים ושעות תכשיטים עם כפפות על הידיים ומסכות על הפנים, אבל... נכון, אבל מצד שני גם האירוע הזה צריך לשמש אזהרה מפני, אולי מצד אחד זה יותר קל מאשר ללכת ולגנוב כסף בפועל, מצד שני... אנחנו רואים שנתפסים. בדיוק. כלומר, שהדברים האלה לא יביאו רעיונות לאנשים, כיוון שגם בחסות האנונימיות, גם בחסות הרשת האפלה, גם בחסות ביטקוין, מטבע הווירטואלי הזה, בסופו של דבר, בדיוק. עם מאמצים כאלה אחרים נתפסים, ואני במשפט אחד גם אזכיר לנו את אותו בחור מאשקלון, שהפרשה התפוצצה לפני חצי שנה, שנה. אותו צעיר, כן. שבמשך ארבע שנים... שיגיע את הרשויות בארצות הברית. נכון, לגמרי. אז זה לקח כמה שנים. היה באמת מעורבות הן של גורמי האכיפה פה ובארצות הברית, אבל בסופו של דבר הגיעו אליו, וגם הוא פעל ברשת האפלה, ושם זה היה עוד פעילות רבה יותר, ענפה יותר, לפחות לפי הדיווחים ניתן שהוא היה מעורב גם בסחר לא חוקי ברשת האפלה, וגם הרוויח כספים בפועל. כאן עכשיו, פה זה היה איום תיאורטי. ברור. כנראה שאותו בחור גם ממש שכר והרוויח. כלומר, בסופו של דבר ולכן לכל המנסים צריך לומר לא לעולם חוסר. אני רוצה לשאול אותך דוקטור בבל, בסופו של דבר הרשויות עושות מאמץ כדי לתפוס את אותם עבריינים, עברייני סייבר ואינטרנט, אבל מה על החברות לעשות כדי להתגונן מפני דבר כזה, כדי לא להגיע בכלל למצב כזה שבו נגנב מעין מידע ומנסים לסחור בו? בהחלט. אני חושב שזה לוקח לדברים, לחלק הראשון שדיברנו עליו, המקום הזה שבו הכוח, קיים כוח רב היום בידי הגורם הבודד. ושוב, הדוגמה הזאת של בנק יאב, של אותו בחור, יכולה לשמש דוגמה מוחשית לכך. היום עובד בארגון מסוים, אם מטעמי בצע כסף ואם מטעמי נקמה, יכול... חלילה וחס להוריד קבצים שלמים ולגרום נזק רב לארגון. כלומר, זה מחייב פה הערכות לא בכך אחרת, כיוון שארגונים פעילים ופועלים ונערכים, אבל כן הערכות של ארגונים מהמקום של הן הבטחת המידע שאצלהם בדרכים יצירתיות ולמנוע הגעה של לא מאושרת למידע הזה, והן מעקב אחר גורמים פוטנציאליים שיכולים לגרום לנזק. הן אם זה גורמים פנימיים עובדים, והן אם זה גורמים חיצוניים. כלומר, אירועים שכאלה צריכים לחזק את המודעות של ארגונים. כן. הן לחשיבות של העובדים שלהם, והן לחשיבות של המידע, שני הנכסים העיקריים שיש לארגון, והסכנות שיכולות להתממש מהעובדים, ומגורמים חיצוניים לנכס הזה, למידע שקיים בארגון. לחדד את ההכרה בצורך לשמור מצד אחד על העובדים, מצד שני על המידע, ושהמידע הזה לא יזלוג החוצה, כמו במקרים שראינו ודנו בהם. דוקטור טל פאבל, מומחה לאיומי אינטרנט וסייבר מהמכללה האקדמית תל אביב יפו, תודה לך על הדברים האלו וצהריים טובים. צהריים טובים לך ולמאזינים. כל טוב.